שלום לכם ילדים יקרים. אנחנו לומדים את המקצוע ההיסטוריה. אנחנו נתחיל בחזרה קצרה על הסרטונים שנתתי לכם לעשות עליהם שאלות ותשובות. ואני מקווה שצפיתם בסרטונים וזה נתן לכם את האינפורמציה מה בעצם אנחנו הולכים. המקצוע שלנו זה היסטוריה. אנחנו בהתחלה נתחיל במה היסטוריה. אז באמת ההיסטוריה, אנחנו עושים חזרה עכשיו, ההיסטוריה היא פאזל שמרכיב את האישיות של העם שלנו, את העבר שלנו, העבר הרחוק, העבר הקרוב, למשל התנ"ך. התנ"ך הוא ספר קודש שמשקף את הפאזל של עם ישראל בתקופות השונות. הוא מתאר את האישים החשובים בתקופות השונות, ודברים שקרו בעבר. הספר שנלמד הוא ספר מדור לדור, כן, ספר מדור לדור, שעוסק בתקופות שונות בעבר של עם ישראל, וכמובן אנחנו נפתח בנושא עד גלות העם מארצו. אבל בשביל לקבל, אז בכל זאת היסטוריה, ובשביל לקבל אינפורמציה, מה בעצם, מאיפה אנחנו מתחילים? אנחנו נתחיל קודם כל, איך נבנה עם ישראל. בהתחלה עם ישראל מתחיל באברהם, אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, אלה אבות האומה האימהות, בגלל זה גם קוראים לזה עם ישראל, כי בתוך המילה ישראל יש לנו את 3 האבות ו4 האימהות באותיות, ואנחנו מתחילים כמשפחה. יעקב אבינו יורד עם בניו, עם משפחתו, 70 נפש, למצרים. הם יורדים למצרים, אז יש לנו את תקופה של האבות, תקופת הירידה למצרים, בגלל הרעב, יוסף, כן? יוסף שמנהיג את מצרים, משביר אוכל לכל העולם בגלל הרעב שהיה, ואני עכשיו עושה פה על ציר הזמן את כל התקופות בקצרה, מאוד מאוד בקצרה. אנחנו רואים אחרון בני יעקב, אבות השבטים, נפטר, ואז מתחיל השעבוד של עם ישראל. בעצם עם ישראל נמצא במצרים, הייתי אומר בני ישראל, כי הם לא היו עם, הם היו כמשפחות, כשבטים, מפוזרים, כעבדים, היו במשך תקופה מירידה למצרים של יעקב, 210 שנים, כמספר גימטריה רדו, כן? אז 210 שנים נמצאים במצרים, הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו, מנהיג, שמנהיג את העם, מנהיג את כל בני ישראל ביחד, ומוציא אותם בעזרת הקדוש ברוך הוא ממצרים, בפסח הם יוצאים ממצרים, חוצים את ים סוף, ומגיעים למדבר כעם עם מנהיג. כרגע עדיין לקבלת התורה, ובהמשך לכניסה לארץ ישראל. אז יש לנו עד עכשיו תקופת האבות, התקופה בארץ מצרים, שמתחלקת לשתיים, תקופה טובה שבה יוסף הוא השליט, התקופה השנייה זה כעבדים, ויוצאים לתקופה החדשה, תקופת המדבר, שבה באמת כשמקבלים את התורה עם ישראל, הם הופכים באמת להיות מבני ישראל לעם ישראל, הם הופכים להיות לעם, יש להם תורה, יש להם מטרה, יש להם מנהיג, והם 40 שנה נמצאים במדבר, עד שבאים להיכנס לארץ ישראל, משה רבנו נפטר, וכמובן יהושע בן נון לוקח את ההנהגה, מנהיג את עם ישראל, לוקח את כל הבחורים מכל שבטי ישראל, הופך אותם לצבא אחד, וכמובן הם נכנסים בעזרת הקדוש ברוך הוא להילחם בארץ ישראל, בעמי כנען, שאז נקראתה ארץ כנען. אחרי שבני ישראל כובשים את ארץ כנען משבעת העמים שישבו, החיתי, האמורי, הפריזי, היבוסי, הגרגשי, הם ישבו בארץ, הם כובשים אותם, וארץ כנען הופכת להיות ארץ ישראל, הארץ שהובטחה לעם ישראל על ידי הקדוש ברוך הוא. אז כבר נמצאים בארץ,
יהושע בן נון מת, ואז הם הופכים להיות כל שבט בפני עצמו. כל שבט מתיישב, כמובן הם מתיישבים באזור ההר, אזור שאומנם הוא אזור אוויר טוב והכל, אבל אין בו מספיק אדמות לחקלאות, הדרכים משבט לשבט הן קשות, אז כל שבט הופך להיות שבט בפני עצמו, ומתמודד עם הקשיים, קשיי עבודת האדמה, שבערים אין הרבה עבודה לעבודת אדמה, והדרכים הקשות, אז אין בעצם ביקורים בשבט אחד אצל השבט השני, ואז הופך כל שבט להיות בפני עצמו. ואז מתחילות התקלות. כמובן בני ישראל, שבטי ישראל לא כבשו את כל העמים בארץ ישראל, למשל פלישתים באזור החוף, נשארו שכל הזמן אחר כך הציקו להם והציקו להם, אבל ההנהגה היא הנהגה שבטית. זאת אומרת, אין צבא ששייך לכל עם ישראל ויש לו מנהיג אחד, אלא כל שבט עם המשפחות שלו, עם הצבא שלו, כך שהחוזק שהיה לעם ישראל כשנכנסו לארץ בתקופת יהושע, אין להם אותו עכשיו. וזה גורם להם לזה שהם לא יצליחו להילחם ולהביס את הגויים שנשארו בארץ ישראל, במיוחד פלישתים. ובאמת, בני ישראל, כל פעם הקדוש ברוך הוא שולח להם שופט, שמציל אותם, הם יושבים כמה שנים בשקט, ואז שוב ושוב, זו התקופה, תקופת השופטים, עד שקם שמואל הנביא, שמושך אליו, אחריו, את כל שבטי ישראל, הוא מצליח לעשות צבא אחד, שנלחם בהנהגת שמואל הנביא. שמואל הנביא, בסוף ימיו, ממנה מלך על עם ישראל, שזה מקל עליהם מאוד, הם הופכים מהנהגה שבטית להנהגה של מלוכה, והמלך, אחד התפקידים שלו, של המלך, הוא להילחם באויבים, ובשביל, כך עושה שאול המלך, בשביל להיות עם שיש לו צבא, הוא מאחד את כל הכוחות הטובים, הבחורים הטובים, ועושה לו צבא שנלחם בגויים, ומגן על עם ישראל. ככלל, לא רק כשבט. ומי שמסרב, יש משפט המלך. כמובן, הוא לוקח את הבנות שלהם, ואת הבחיות, ואת הבחורים שלהם שירוצו לפניו, שיעבדו לו בגינות וכן הלאה וכן הלאה, וגם שילחמו להגן על עם ישראל, על כל השבטים. הצבא, אז יש לנו ככה, יש לנו המלך הראשון הוא שאול המלך, השני דוד המלך, השלישי יש לנו את שלמה המלך, שהוא בונה את בית הבחירה, את בית המקדש הראשון. נעשה עצירה שנייה, ועוד פעם נעשה סיכום. אנחנו מתחילים מתקופת האבות, תקופת ארץ מצרים, תקופת המדבר, תקופה יהושע בן נון שנכנס לארץ ישראל וכובש את ארץ ישראל, ארץ כנען הופכת להיות עכשיו ארץ ישראל, שבה מתיישבים בשבטים עם ישראל ללא הנהגה, כן, יש לנו את השופטים שמושיעים אותם מדי פעם שהקדוש ברוך הוא שולח ובוחר שופט, ויש לנו את שמואל הנביא, ועכשיו הגענו את השלטון המלוכה. המלוכה, המלך, מצליח או בכוח או ברצון לעשות צבא, שהוא מגן על כל העם הוא כבר הופך להיות תחת מלך עם מטרה, עם צבא, להגן, כמו שהיום אנחנו בארץ ישראל, יש לנו ממשלה, יש לנו כנסת, יש לנו צבא שמגן על עם, כולם ביחד, זה לא, אין פה שבטים או משפחות, הכל כולם ביחד, וזה הקל על השבטים להילחם בגויים שהיו מסביב. ובאמת, שאול נוחל ניצחונות, שאול המלך הראשון, שנתמנה על ידי שמואל הנביא, הוא מצליח להילחם, אבל גם הוא, יש לו תבוסות, הוא נוחל, וגם אחד מההפסדים זה שהוא מת במלחמה, בגלבוע, הוא מת שם, ואז דוד המלך עולה ונלחם עם צבא אחיד
נלחם בכל הגויים שמסביב, מרחיב את גבולות הארץ, מרחיק את כל אלו שמנסים להילחם בעם ישראל, ובסוף ימיו, כמובן, הוא יודע שבנו שלמה ימלוך, שלמה שומר על המדינה, מרחיב אותה, בונה את בית המקדש הראשון. אז אנחנו בעצם נעשה סיכום לשיעור. יש לנו ככה, ובסוף, רגע, שנייה לפני הסיכום, בסוף זמן שלמה המלך, העם מתחלק למלכות בית דוד ומלכות ישראל, אנחנו נלמד את זה בהמשך, וכרגע אנחנו עושים סיכום. יש לנו ציר הזמן, אנחנו מגיעים בציר הזמן לתקופת המלך, תקופת המלכים, כן, מלכים א', מלכים ב', כמו שגם בתנ"ך יש לנו את זה, אנחנו מגיעים לתקופת המלכים, נמצאים עכשיו בתקופתו של שלמה המלך, תקופה טובה מאוד, שבה שלמה המלך בונה את בית המקדש, והעם ישראל הוא אור לכל הגויים. אז אנחנו עוד לא הגענו עד גלות העם מארצו, בהמשך אנחנו נראה שמלכות בבל מגלה את עם ישראל לבבל למשך 70 שנה, ואחר כך חזרה ובניית בית המקדש השני. אז למדנו היום ככה, מארץ כנען לארץ ישראל, כן, מארץ כנען לארץ ישראל, אחרי שהתיישבו בה השבטים, אחר כך ממלכת דוד וממלכת שלמה, ואחר כך יש לנו עם אחד שיש לו שתי מלכויות, מלכות בית דוד, כל הבנים של שלמה וכן הלאה הם המלכים על בית דוד, פשוט העם נחלק, עם אחד שיש לו שתי ממלכות, ממלכת בית דוד וממלכת ישראל. ואחר כך בסוף זה חורבן ישראל ויהודה. אני רק אקרא את הקיצור של הפרק הזה, המעבר, אני קורא בעמוד 11, בקיצור, המעבר של שבטי ישראל בחיי הנדודים במדבר להתיישבות של קבע בארץ ישראל הייתה קשה. ההתנחלות הייתה באזור הררי של הארץ, האזור לא הצטיין ברשת של דרכים, האדמות לא הוכשרו לחקלאות, ולמתיישבים לא היה ניסיון בעבודת האדמה. כל שבט התאמץ לבסס את עצמו על אדמתו, ולהישמע למנהיגים שלו, שהם מנהיגי השבט. וכמובן, ההתיישבות השבטית גרמה לזה שהכוח של עם ישראל ירד, כי כל שבט בפני עצמו, האויבים הצליחו להציק ואפילו להביס את בני ישראל, להציק להם, לקחת מהם, אפילו לקחת מהם מס, וכן הלאה וכן הלאה, עד שמגיע שמואל הנביא, וכמובן ממליך אחר כך את דוד ושלמה. אנחנו רואים את הכוח של המלך, כן, כמה הוא מצליח. שיעורי בית. אני רוצה בבקשה שתעשו את השאלות בעמוד 15 במחברת. אני אגיד לכם איזה שאלות אני רוצה שתעשו, לא את כל השאלות, כמובן יש פה 13 שאלות, אני רוצה רק 4 שאלות. אבקש לעשות את שאלה 2, שאלה 2 היא בזכות מה ניצחו שבטי ישראל את תושבי ארץ כנען. אני רוצה את שאלה 5, אילו פעולות עשה שאול המלך כדי לאחד את העם, ואני רוצה את שאלה 7, 9 ו-11. אני חוזר עוד הפעם, שאלה 2, שאלה 5, שאלה 7, שאלה 9 ושאלה 11. בשיעור הבא, בתחילת השיעור, אנחנו נענה על השאלות, ונתקדם הלאה לפרקים הבאים. להתראות לכם, ילדים.